טוב, אז שלום לכולם, בוקר טוב. אני תמיר גפן, ALM Toolbox, המייסד, מנהל, ומה שאני הולך להציג עכשיו זה א', להסביר קצת מה זה גיטלאב, למי שפחות מכיר, ואני ראיתי מהנרשמים שמשהו כמו 50% אומרים שהם מתעניינים, לא משתמשים וחושבים להשתמש, וגם אני הולך לתת ככה את הזווית שלי על מה חדש בגיטלאב 16, ולעזור לכם לראות, לעזור לכם, לתת לכם כמה כלים לראות איך להסתכל על זה, כי יש המון דברים חדשים, אבל צריך להתמקד במה שמעניין אתכם. הכוונה שאתם מן הסתם תרצו להתמקד במה שמעניין אתכם. אז קודם כל אני אגיד באמת שמי שרוצה, אז יש לנו אתר מלא תוכן, גם בעברית, בפרט בעברית יש מלא תוכן שכתבנו במשך השנים, מאז 2016. זה הכתובת, אני גם אתן אותה בסוף, almtoolbox.com/il/gitlab. למעשה יש לנו כמה מוצרים שאנחנו מייצגים, ובעצם יש לנו עמוד מוצר עם הרבה תכנים, שאנחנו כתבנו בעיקר. טוב, אז על מה אני הולך לדבר? קודם כל אני אתן טרנדים, מגמות שקשורות ל... רק שנייה, נראה אם מישהו פה כותב לי משהו. לא, הכל בסדר, יופי. אז קודם כל אני אתן סקירה קצרה על מגמות שקשורות לתהליכי פיתוח, לדב-אופס, דב-סק-אופס, שבעצם גיטלאב נותן להם מענה. זה בעצם יהיה סוג של רקע. אחר כך, רגע... אחר כך אני אתן הסבר קצר מה זה גיטלאב, וקצת הסברים מה זה נותן, ומה מיוחד במוצר, או מה שונה בו. ניתן סקירה קצרה על מה חדש. ניתן גם טיפה נקודות שמדגימות את העניין של הקוד סקיוריטי וקומפליינס, כי הרבה שאלו על זה. וכמובן בסוף אני ארכז שאלות, ואני אשתדל לענות על מה שאני יכול, מה שלא, אז הצוות שלנו כנראה יענה. אז... מה, קודם כל אני רוצה להראות לכם איזה דרישת שלום וברכת שלום מהמנכ״ל של גיטלאב. שלום, למי שישאר, גיטלאב בישראל. אוקיי, טוב, מקווה שהבנתם. זה משהו שהקלטתי איתו לפני כמה שנים, והוא בעצם נתן לי אישור להשתמש בזה. טוב, אז טיפה רקע על ALM Toolbox, החברה שאני הקמתי. אנחנו מתמחים בדב-אופס, דב-סק-אופס, גם פיתוח. כאן יש רשימה של כלים שאנחנו מתמחים, יש לנו התמחויות בכלים, בפרט בכלים מסוימים כמו למשל גיטלאב, ולמעשה כל מיני כלים שמתממשקים אליו, ואינטגרציות וכיוצא בזה. אנחנו גם נותנים שירותים מנוהלים לחלק גדול מהכלים שיש פה, אפילו על ענן פרטי או מכונות פרטיות, סינגל טננט, דדיקייטד, לכל מיני עננים, גם בארץ. יש לקוחות שזה חשוב להם שזה המידע שבארץ. אז בעיקרון אנחנו, זה תמונה שצילמתי בהדקוורטר של גיטלאב לפני כמה שנים טובות עם המנכ״ל ומי שהיה CRO. אנחנו מתעסקים עם גיטלאב בפן הטכני מאז 2015, כבר כמעט 8 שנים או אפילו יותר, ואנחנו מייצגים אותם בארץ כבר למעלה, באופן רשמי, למעלה מ7 שנים. עזרנו למאות לקוחות מכל העולם ועדיין עוזרים, גם בייעוץ, גם בשירותים מנוהלים, גם במכירת רישוי, והסברים איך לחסוך על הרישוי ואיך לקנות מרישוי נכון. אז, ויש לנו ידע מעמיק בעצם בגיטלאב. אז זה קצת עלינו, זהו. אז אני מגיע ישר בעצם לעניין של הטרנדים, מה שהתחלתי להגיד.